חברי הרשימה המשותפת טרם הצהירו אמונים, כי ביום השבעת הכנסת הם נטלו חלק במחאה נגד האלימות בחברה הערבית, והם עושים זאת בישיבה הנוכחית, חוץ מחבר הכנסת איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, הוא נמצא בוושינגטון, בכינוס של ג'יי סטריט. אנחנו אומרים לילה טוב למנכלית הארגון בישראל, הגברת יעל פתיר. לילה טוב מוושינגטון. מוושינגטון, אבל את מנהלת הארגון בישראל, זה מה שהתכוונתי. נכון. מי אמור להגיע לכינוס הזה? קודם כל, הכינוס כבר בעיצומו. אנחנו בעיקר מתרכזים השנה באירוח של מועמדים דמוקרטיים לנשיאות. השמות הגדולים שמגיעים לפה הם 5 מועמדים לנשיאות, אני אגיד אותם מהר, קלובצ'ר, בנט, קסטרו, בודג'אג' וסנדרס. חוץ מהם יש לנו מנהיגים מהארץ, כמה חברי כנסת, בהם איימן עודה שהזכרת, ניצן הורוביץ וחברת כנסת מכחול לבן קמאל מריח. וגם אהוד ברק הבנתי? וגם אהוד ברק, אוי ואבוי ששכחתי להזכיר אותו, וגם לא, אהוד ברק. אני מתפלא על עצמי שכן הזכרתי אותו, מה יש לו לחפש שם? מה תרומתו לארגון או לכינוס? מה... בן אדם שלא הצליח בפוליטיקה, מה הוא עושה שם? תראה, מדובר ברמטכ"ל לשעבר, ובן אדם שיש לו הרבה זכות גדולה בביטחונה של מדינת ישראל, שזה נושא שמאוד חשוב לנו פה בג'יי סטריט, הוא היה גם ראש ממשלה לשעבר. אנחנו לא שופטים אותו על פי ההצלחות או חוסר ההצלחות הפוליטיות שלו. עכשיו, מועמדים רפובליקנים לא מגיעים לשם, וזה אומר שזה ארגון שמאל-שמאל. עוד אגב, בהנהגה הדמוקרטית, לגמרי נכון לגבי הרפובליקנים, אנחנו גם מערכים בכבוד גדול את שני המנהיגים הדמוקרטיים בבית הנבחרים האמריקאי, ננסי פלוסי וצ'אק שומר. ובעצם הולכת להיות אצלנו כל המפלגה הדמוקרטית מהפן הימני שלה ומהפן השמאלי שלה. לכן שאלתי את השאלה, מהדמוקרטים אתם כן דואגים להזמין אנשי מזוהים עם הימין, אבל מהרפובליקנים לא, למה? יהיו פה בדוברים אנשים שמבטאים עמדות ימין. אנחנו כרגע בתקופה של טראמפ, תקופה שהמפלגה הרפובליקנית מתיישרת עם הנשיא טראמפ, והארגון ג'יי סטריט מהיום שטראמפ בשלטון מתנגד לו, בעיקר עוד לפני כן. אמריקאים. כן, עוד בקמפיין שלו אנחנו היינו בין הארגונים היהודים הבודדים שאמרנו אנחנו לא חושבים שהאיש ראוי להיות נשיא, על בסיס ההתנהגות שלו, ההתנהלות שלו, האמירות שלו, הגזענות שלו, השקרים שלו וכו'. וככאלה היום הקשר שלנו עם המפלגה הרפובליקנית הוא פחות חזק. עכשיו, מי שמתקיף אתכם בכינוס הזה, זה דווקא אנשי ה-BDS, עד כמה שהבנתי. מה, הפכתם לאנשי ימין? מה הסיפור פה? תראה, זו התמודדות מרכזית שלנו סביב הכנס הזה, או מרכזית, או לפחות אתגר שאנחנו מתמודדים איתו, ה-BDS כן תרגש את המשתתפים הערבים והפלסטינים שמשתתפים במפגש שלנו, וקרא להם להחרים את האירוע, כי אנחנו ארגון ציוני, ותומך בשתי מדינות, ותומך בהמשך המצב הקיים בישראל כפי שהוא, ולכן הם תוקפים אותנו. לא נוח לנו עם זה, אנחנו לא אוהבים להיות תוקפים בכלל, לא משמאל ולא מימין, אבל זה חלק מהמציאות פה היום. יש פה היום שמאל חדש מתחזק שעבורו ג'יי סטריט הוא ימין לגמרי. כלומר, אנחנו נמצאים במפה פוליטית שאי אפשר להסתכל עליו באותם עיניים שאנחנו מסתכלים על המפה הפוליטית בישראל. למה? למה אי אפשר? הרי כל היחס, הכינוס הזה, זה היחס של ישראל וארצות הברית, לא? או שזה בתוך יהדות ארצות הברית המחלוקת? לא, המחלוקת היא לא בתוך יהדות ארצות הברית, כי חברי תנועת ה-BDS, יש בהם גם יהודים, אבל יש בהם הרבה שהם גם לא. זה מבטא באופן מסוים מחלוקת או מאבק שמתרחש בתוך השדה הדמוקרטי, אם תקרא לזה ככה. אני חושבת שזה ביחס בעיקר... ביחס של ארצות הברית לישראל או בתוך ארצות הברית? זה מה שאני מנסה להבין. היחס של ארצות הברית לישראל, היחס של ארצות הברית לישראל, של אמריקאים לישראל, שנובע בעיקר בניתוח שלי, מתגובה לטראמפ ותגובה לנתניהו. זאת אומרת, תגובת אנטי לשני המנהיגים האלה, שנתפסים כמנהיגים רעים וחלק מסדר עולמי רע, וגם השותפות שלהם והאופן שבו הם מחזקים אחד את השני וחוגגים אחד את השני עוד יותר מחזק את זה ושם את ישראל
במגרש של של הרעים מבחינת אנשים מסוימים פה, ולכן אירוע שהוא פרו-ישראלי, כמו האירוע שלנו, אנחנו חוגגים בגדול עם דגלים ואהבה גדולה את ישראל, מותקף על ידי האנשים האלה. השאלה אם לא קשה לכם דווקא בעיתוי הנוכחי לדבר נגד טראמפ, עם ההצלחה שלו לחסל את מנהיג דאש. לא, לא קשה לנו, כי ההתנגדות שלנו לטראמפ היא התנגדות עקבית, כמו שאני אמרתי לך, היא עוד לפני הנשיאות שלו, התנגדות למה שהוא מסמל. זאת אומרת, כמו נתניהו, לא משנה מה שהוא יעשה, תמיד תהיה התנגדות אליו. לא, אנחנו יכולים לברך אותו על מדיניות שהוא יעשה טוב, תראה, אם הוא יעשה משהו שהוא בעינינו טוב לתהליך השלום ולהסדר מדיני בין ישראל לפלסטינים, אנחנו כמובן נהיה בעד, בשביל זה הארגון שלנו קם, אבל כל מה שאנחנו רואים שיוצא מהממשל הזה, מבחינת ג'יי סטריט, זה התפתחויות שאנחנו חושבים שהן יותר רעות מאשר טובות. עכשיו, גם הזכרת... שהוא עושה דברים טובים כמו לחסל טרוריסטים. עכשיו, הזכרת שבתוך ארצות הברית אתם מנסים לגייס גם אנשי ימין לכינוס שלכם. מישראל לא ניסיתם בכלל או שניסיתם וסורבתם? אני חייבת להודות שאנחנו הפעם ניסינו פחות. העיתוי של הכנס שלנו בתוך עיתוי הבחירות הבעייתי, גם בעת של מסע ומתן, מראש שעוד לא יודעים מי זה ימין ומי זה שמאל. בדיוק, בדיוק. אנחנו כן הזמנו את השגריר הישראלי שבוושינגטון לייצג פה את מדינת ישראל, אבל כן, אני חייבת להגיד שלא עשינו מאמץ כמו שהיינו עושים אולי בשנים קודמות בעניין הזה. הגברת יעל פפטיר, מנכ"לית ג'יי סטריט בישראל, תודה שהיית איתנו, לילה טוב. תודה לך, לילה טוב.